שלום לכולם, שלום לכל מי שצופה וצופה, אני בר, אני במגמה ירוקה, זה אלעד, אני רואה אותו למטה, אז אני עושה ככה, זה אלעד, אלעד הוכמן, הוא מנהל קמפיינים בקרן שלי, וחבר הוועד המנהל של מגמה ירוקה, או לא מנהל קמפיינים בקרן שלי, זה מה שטוב לך. חבר ועד מנהל במגמה ירוקה, זה מה שאני. זה החשוב, זה החשוב. ואנחנו רוצים לדבר היום על אקטיביזם דיגיטלי, על בעצם מה אפשר לעשות היום ועכשיו בתנאים האלה, במצב הזה, בכל זאת כדי להעלות מודעות למשבר האקלים, כדי להיות אקטיביים, כדי לא להרגיש שאין לנו מה לעשות, כי זה פשוט לא נכון, יש הרבה דברים שאפשר לעשות ואנחנו נפרוט אותם פה היום, אבל אנחנו רוצים, לפני שאנחנו מדברים על מה אפשר לעשות ואיך, גם לדבר על הגישה הכללית ועל הטון הכללי ועל איזשהו, גם כללי אצבע, אבל גם איזושהי הקדמה כללית לאקטיביזם דיגיטלי שאלעד יעשה עכשיו בכמה דקות. ואני רוצה רק להזכיר לכולנו, כל מי שצופה בנו, שתפו את השידור, תעשו מסיבת צפייה למי שמכיר את הפונקציה, זה מפיץ אותנו לאחר הרבה אנשים, כדי שבאמת נגיע לכמה שיותר צופים וצופות, מאזינים ומאזינות, משועממים ומשועממות. מי שלא מופיץ הוא טראמפ, ואחד הדברים המעניינים, אני חושב שאחד הדברים המעניינים במשבר הזה של, שאנחנו חווים אותו עכשיו, זה שקצת אנחנו מגלים, או אנחנו מתוודעים לאיך אנחנו מתנהגים במשבר, ואיך אנחנו הולכים להתנהג במשבר, שהוא משבר כל כך רציני כמו משבר האקלים. אנחנו רואים את זה בכל מיני סיטואציות, ההתגייסות של אנשים, הפחד של אנשים, החשש, הדברים האלה, ואנחנו גם, אחד הדברים המרכזיים שאנחנו רואים, זה שאחד מהדברים או הכלים הכי באמת כלי תקשורת, התקשורת הדיגיטלית, שבאמצעותו להזיז כמויות של אנשים, ואני בעיקר רוצה לדבר על המקום שלנו בסביבה הדיגיטלית, ובעצם יש מלא מלא מה לעשות. והדבר המרכזי שאני רוצה לדבר עליו כהתחלה הוא הערך, ולהבין קצת מה אני בשדה הזה. הרבה פעמים אנחנו מרגישים, אני לא כותב, אני לא עורך וידאו, אני לא הרבה דברים, אבל תכלס אני נותן המון המון ערך, וזה אחד הדברים שאנחנו רוצים אולי בהתחלה במסגרת האקטיביזם הדיגיטלי קצת להגדיר. האם אני טוקבקיסט יותר, האם אני כותב פוסטים, האם אני מגיב בטוויטר, עושה ממים, האם אני, לא יודע מה, מצחיק, משחרר את זה בהומור. הכלל אצבע פה זה אם זה מפריע לי, זה מפריע לעוד הרבה מאוד אנשים אחרים. ולכן כדאי ורצוי כל הזמן לשתף. הדבר הבא שאני אגיד, ועל זה דיברנו אני ובא הרבה מאוד, זה הנושא של עקביות. אנחנו רואים למשל את יום השידורים הזה, אנחנו רואים למשל את המשבצות שראש הממשלה נכנס אליהם כדי להודיע לנו על כל מיני גזרות. אנחנו רואים שיש איזושהי מסגרת של עקביות, ואם אנחנו נצליח גם כאקטיביסטים, ובטח ובטח כאקטיביסטים דיגיטליים, לבוא ולייצר ודאות במקום של אי-ודאות, כלומר לייצר את הוודאות, אם אני משתף פוסט, לנסות לעשות את זה באינטרוולים של זמן יחסית קבועים. אם אני עושה, אם אני נמצא בטוויטר, אז לראות שאני באמת נמצא במקום, יחסית בזמנים שעיתונאים או מקבלי החלטות פעילים, לא באמצע הלילה. אז לבוא ולראות איפה אנחנו נמצאים בעקביות, והדבר האחרון שאני רוצה לדבר עליו, ב-101 הזה, זה הנושא של אותנטיות. תכלס, הרבה פעמים אנחנו שואלים את עצמנו האם אנחנו מעניינים או לא, או האם אנחנו מקצועיים בזה או לא. תכלס, מה שמעניין זה אנחנו. תשימו לב מה רץ לכם בוואטסאפ. מה שרץ בוואטסאפ זה הדברים הכי פשוטים שאנשים יכולים לעשות באינסטנט. אנחנו נדבר על זה היום. אבל זה הדברים שמעניינים אותנו. מה שאנחנו קוראים, אנחנו קוראים בעיקר פוסטים, אם זה קצרים או ארוכים, אנחנו קוראים פוסטים אחד של השני, אנחנו לא קוראים איזה פוסטים מקצועיים, אנחנו לא קוראים בהכרח את הזה, זה אנחנו משאירים הרבה פעמים לעיתון או לדברים המקצועיים יותר. מה שמעניין זה אתם. אתם הכי הכי מעניינים,
ותכלס מעניין אותי גם לשמוע, ואולי גם תוכלו לשתף בזום, קצת שאלות או מחשבות שאתם רוצים שאנחנו נדבר עליהן, זה פעם אחת, ופעם שנייה מחשבות שעונות לכם, מה מעניין אתכם, מה, על מה אתם רוצים לכתוב, משהו שאנחנו אולי, אני ובר יכולים לבוא ולתת להם, לתת תשובה. אז אם אתם רוצים, שתפו בסמליל, כדי שאנחנו נוכל לראות את זה גם אצלנו. נכון, אני עוקב אחרי הלייב, אני מסתכל על דרכי דברים, עוקב אחרי דברים שנכתבים שם, אנחנו נשתדל אם יהיו שאלות לענות עליהן, גם נשאיר לזה זמן בסוף. ואני באמת רוצה להצטרף אליך, יש ערך לכל אחד ואחד מאיתנו, כל אחד מאיתנו היום ערוץ שידור, לא צריך לחכות לחדשות, לא צריך לחכות לעיתונים שישימו לב. במיוחד עכשיו, אנחנו ראינו שהייתה הפגנה מאוד גדולה בצש האחרון, היו שם מאות אלפי צפיות, וזה לא בכך הגיע לתקשורת המיינסטרים מכל מיני סיבות. לא צריך לחכות להם, אני חושב שאנחנו בתחום הסביבתי מחכים הרבה מאוד שהמיינסטרים לכאורה יעמת אותנו אליו וסוף סוף ידבר על הדברים שאנחנו רוצים, אני צריך להבין שגם עכשיו וגם בכלל זה לא בהכרח העולם שאנחנו חיים בו עכשיו, אנחנו יכולים להוציא החוצה את המסרים שלנו בעצמנו, ואם משהו מפריע לנו, אם יש לנו משהו להגיד, אז אנחנו יכולים להגיד אותו. ולא לחכות לאף אחד, בדיוק כמו שאלעד אמר. אני שוב מזכיר לכם, תזמינו עוד אנשים, שתפו את השידור במסיבת צפייה, אם אתם יודעים איך, אנחנו ניתן זמן לשאלות בסוף, וסמנו באיבנט שאתם נמצאים בו, אם יש לכם אופציה כזאת. אנחנו נדבר עכשיו קצת על הדברים השונים שאפשר לעשות, ושנפרוט אותם אחד אחרי השני. ונתחיל מהדבר הכי פשוט שיש בעולם, שזה לשתף פוסטים. זה קל, זה מהיר, מוסיפים לזה מילה, שתיים, חמש, והפצתם את המסר לעולם, בין אם אתם בטוויטר, בין אם אתם בפייסבוק. זה פשוט, זה קל וזה מהיר, זה היתרון. החיסרון של זה, זה כנראה יגיע כבר למי שכבר או מסכימים איתכם או שמעו אתכם בנושא, שיתופים פחות פורצים מעגלים חדשים. וזה משהו שצריך לקחת בחשבון. סביר להניח שהפלטפורמה שבה אתם משתמשים נקבע במידה רבה לפי הגיל שלכם, אז אם אתם משתמשים בפייסבוק, אז כמוני אתם מוזמנים להשלים עם הזקנה. אנשים אחרים משתמשים באינסטגרם, יש גם מי אני שמעתי שדבר כזה ישמע שנקרא טיק טוק, אני אישית אהב להודות שזה כבר מעבר לגיל שלי. זה מגניב רצח. אני מאמין לך, אני בוחר להאמין לך, אין לי מושג. כאילו, אני צריך להיכנס לזה כל הזמן ולהבין מה זה, ואני כל פעם לא עושה את זה. עולם שלם ומוזר, ושגורם לי להרגיש זקן. אבל באמת, כאילו, שתפו פוסטים, זה דבר נורא פשוט, אפשר אפילו פוסטים של מגמה ירוקה, סתם אומר. וזה דבר שאתם יכולים לעשות בכל פלטפורמה שרק קיימת. דבר הבא שאפשר לעשות... אני יכול להוסיף משהו אחד לגבי השיתוף. לגבי השיתוף, יש מלא, יש לכם עכשיו אולי משהו כמו 2,572 קבוצות בוואטסאפ, פשוט תשתפו לשם פוסט. אתם תפרצו הרבה מעגלים דרך שיתוף כליל בוואטסאפ. אתם משתפים הרבה יותר, כאילו אתם שולחים על כל איזה... יש לך איזושהי בעיה בחיבור. בפייסבוק, אחד זה מגניב, והדבר השני מלא ערך אנשים שקוראים את זה. אז סתם כאן, מחשבה חדשה. אוקיי, אני שמעתי אותך מקוטע, אני מקווה שכולם שמעו אותך, אבל אני באמת לא יודע. אתה רוצה לחזור על זה למקרה שזה היה כתוב לא רק אצלי? אני אחזור על זה בקצרה, רק הנושא של שיתוף בוואטסאפ. לשתף פוסטים בוואטסאפ לחברים שלכם, למשפחה, לזה, זה קל, מהיר, וזה פורץ בדיוק את החיסרון שדיברת עליו בר מקודם, זה פורץ את המעגלים המוכרים שלנו. הרבה פעמים בפייסבוק אנחנו עם אותם אנשים, אבל בוואטסאפ או בטלגרם לא. שתפו את זה אולי אפילו עם לא יודע, עם הטלגראס שלכם, אני לא יודע. זה גם יכול להיות נחמד. נכון. ואנחנו עוברים לדבר הבא. גם דבר פשוט יחסית, טיפה יותר מורכב, זה לכתוב פוסטים בעצמנו. זה קצת יותר השקעה, אבל לא כל פוסט חייב להיות 500 מילה ומעלה, לא כל פוסט חייב להיות איזושהי מטה מאוד מאוד מרשימה ומקיפה.
הוא לכתוב 5 מילים, להוסיף לינק, להוסיף תמונה. אגב, אני רוצה להפריך את העניין, נגיד, ספציפית לגבי הפייסבוק, שצריך לשים לינק בתגובה הראשונה. פייסבוק יודע לזהות הרבה דברים, אני יכול לחדש לכם שהוא יודע לזהות גם את הלינק בתגובה הראשונה. אפילו לשים פשוט את הלינק בפוסט, חבל על הזמן שלכם ושל מי שמנסה ללחוץ על הלינק שנתתם. אפשר גם... אני אתעלה את הכל, בר. סליחה, סליחה, סליחה. אני אתאפק. לא, לא, קצת. סבבה, אבל יש לי משהו שרק אנחנו יודעים. דבר מאוד פשוט שאפשר לעשות זה להעלות תמונה שלכם. אם אתם נתקלים במשהו שאתם לא אוהבים, אתם לא עושים צילום מסך של כתבה ולכתוב על זה כמה מילים, אפשר גם להעלות, יש כל מיני יוזמות של העלאת שלטים לרשת עצמכם עם שלט. למשל, הקורונה היא רק פרומו, מתאחדים במשבר האקלים, מצלמים את עצמכם עם זה, מעלים לרשת, מבקשים מאחרים לעלות ולשתף גם. זה דבר שעובד גם מאוד מאוד חזק בוואטסאפ, אם משתפים לאנשים הנכונים שזה מעניין אותם, ולפעמים אתם גם תופתעו מהאנשים שיעשו את זה. זאת אומרת, לא תמיד האנשים שאתם חושבים שירתמו, הם האנשים שירתמו, לטוב ולרע. אתה רצית להגיד אלעד משהו על, אני לא כותב מקצועי, כל מיני דברים כאלה? כן, אנחנו הרבה פעמים כזה מרגישים לא בנוח, או אנחנו בעיקר הרגע הזה שאתה כותב משהו כי זה בוער לך, אתה מכיר את זה? זה כזה, מתחיל לכתוב, ואז אתה אומר, אבל אולי אני לא אשתף את זה, אולי זה לא מספיק טוב, אולי זה לא... כאילו כל המבוכה הזאת היא רגע לפני שאתה לוחץ, והרבה פעמים, לפחות לי זה קרה, הרבה פעמים אתה פשוט משאיר את זה פתוח, ופשוט לא משתף או לא מעלה. ותכלס, יש שתי יתרונות מעניינים בדיגיטל. הדבר הראשון, זה רץ מאוד מהר, הדבר השני, זה רץ מאוד מהר. כלומר, אז מה, גם אם... פידחת את עצמך, לא קרה שום דבר, כאילו, זה נשכח, ויותר חשוב, פתאום אנשים מגלים שמשהו חשוב לך, משהו בוער לך, פתאום אנשים מגלים, הרבה פעמים בתגובות זה כזה, וואי, גם אני מרגיש ככה. פשוט, הכי פשוט, בלי יותר מדי, זה איזשהו דבר, וגם תשימו לב על עצמכם, כשאתם קוראים פוסטים של אחרים, אפילו שיש שם, בעיות בפסיקים ושגיאות כתיב וכל מיני דברים ועשים כאלה ומפתחים, אז כמה אתם נחמדים כלפי אנשים אחרים. אז תשימו לב לזה ופשוט תכתבו. אני הייתי מציע, בר ברשותך, הייתי מציע לכל אחד, לפחות נניח עד יום שישי, שזה הפעילות של Strike for Future, בר ידבר על זה יותר מאוחר, לכתוב לפחות פוסט אחד, או איזשהו, להעלות איזושהי תמונה עם איזשהו משהו לאינסטה או לטוויטר. ככה, כל אחד ייקח על עצמו את המשימה הקטנה הזאת, ופשוט ישתף, כאילו, בלי יותר מדי מחשבות. לגמרי, לגמרי. צריך להבין שאנחנו, העידן שבו כל דבר שאנחנו כותבים הוא חקוק בסלע, או במידה רבה נגמר, גם אנחנו, תחשבו על היום-יום שלכם, אנחנו מפציצים בכל כך הרבה מידע, וכל כך הרבה כתבות, והודעות, ומיילים. אל תחששו כל כך. זאת אומרת, אתם תכתבו משהו, ואולי יגיבו לזה, ואולי לא, ואז תכתבו עוד משהו, ואולי יגיבו לזה, ואולי לא. ועם הזמן, דרך ניסוי ותהייה, אתם תבינו מה עובד בשבילכם, מה אתם רוצים. ואגב, אני אגיד לכם סוד, אפשר למחוק. העליתם פוסט, עברו יומיים, אתם לא רוצים שהוא יהיה שם יותר, מוחקים אותו. וזהו. כן, נגמע לך, יש דבר כזה? ואתם לא ראש הממשלה, אף אחד לא עושה צילום מסך לכל דבר שאתם מעלים, אף אחד לא ידע, הכל טוב. קחו את עצמכם בקלות במובן הטוב של המילה. לגמרי. אני שוב מזכיר, שתפו בבקשה את השידור, תעשו מסיבות צפייה, כי זה עוזר לנו להגיע לעוד אנשים, ויהיו שאלות בסוף, ומי שרוצה לשאול, שיכתוב, ואנחנו נגיע אליו בתקווה. הדבר הבא שאנחנו רוצים לדבר עליו הוא אמצעי הומוריסטי, שזה בעיניי, זה דרך מצוינת לפתוח לאנשים את הלב ואת הראש, כשהנושא הוא כבד או קשה, תראו מה קורה בארצות הברית, אנשים צורכים את החדשות שלהם דרך קומיקאים, כבר לפחות עשור, זה קורה גם בארץ במידה רבה, ואנחנו ניגע בזה עכשיו דרך מה שנקרא מחולל ממים, או ממים באופן כללי. מה יותר פשוט מהדבר הזה?
הכלי הזה של לשים תמונה ולהוציא אותה מהקשרה, זה אחד הדברים הכי מצחיקים, אבל הרבה פעמים אנחנו מגלים שהיכולת של האנשים שאנחנו מדברים איתם, או היכולת של האנשים שאנחנו מנסים להגיע אליהם, היא הכי עובדת, הם הכי פתוחים אלינו, כשזה בהומור, וזה בצחוקים. והמסר פשוט נכנס לתוך הראש, ולא עוזב אותך. אתה פשוט חושב על אותו דבר. זה קורה הרבה פעמים, באמת עם, עם, עם ממים. אני ממליץ לכם פשוט לעשות את הדבר הכי הכי פשוט בעולם. גוגל מחולל ממים, כמו שזה נשמע, עם מלא מלא ממים, כשאתם כותבים את זה בגוגל, ופשוט לקחת איזושהי תמונה שעולה לכם בראש, לא יודע, עלתה לי תמונה פתאום של, של אורסולה מבת הים הקטנה, עם כדור הבדולח, ולכתוב, זה רק ההתחלה, משבר האקלים גם כבר כאן. אתם יודעים, כאילו משהו כזה, הכי דבילי, הכי זה, ההמלצה שלי, תיקחו את זה גם לוואטסאפ ולטלגרם ולקבוצות שלכם, שוב, המקומות שמה זה רץ בוואטסאפ וזה בוער וזה סופר מגניב. אתה בעיקר, דרך אגב, הדבר הראשון שבדרך כלל אני עושה, זה פשוט מריץ את זה על המשפחה שלי, ואז אם אמא שלי שולחת לי מאות לבבות ואימוג'י נקרא מצחוק, אז אני יודע שאפשר לעבור את זה הלאה. זה המקום שלי. אז כזה, זה ממש מגניב, ותכלס, פשוט תעשו את זה. זה הכי קל, מחולל ממים, וברגע שזה פתוח בהומור, זה רץ באיזשהו תדר, הרבה יותר קליל, והרבה יותר מאפשר לאנשים שהם רחוקים מאיתנו בדעות, לבוא ולהתקרב. אני רוצה להגיד שבאופן כללי, אני חושב שהומור זה כלי נורא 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 חשוב בשבילנו, שאנחנו נמצאים בתחום הסביבתי, שהוא מורכב כמעט תמיד, שהוא מרגיש לאנשים כבד, ובהקשר של משבר האקלים, אמורפי, גדול מדי, רחוק מדי, כל מיני תירוצים פסיכולוגיים וקוגניטיביים שונים, והומור זה דרך ממש ממש טובה לגשר על הפערים האלה. פשוט לסגור לאנשים מעגל. עכשיו עלה לי, בזמן שדיברת בראש, עלה לי הג'וקר, אתה יודע, יש את הקטע הזה של הג'וקר של Everybody Loses Their Minds, אז אני חשבתי על משהו של, אתה מדבר על משבר האקלים עשור ואף אחד לא עושה כלום, וירוס אחד קטן וכולם מאבדים את ה... מאבדים את ההשתנות, כן. כן, זה לגמרי פותח, ותכלס, מי שיש לו אומץ, שוב, אני מאתגר אתכם בזמן שידור, מי שיש לו אומץ, כנסו, מחולל ממים, שתפו אותנו בשידור, וסתם, בואו נראה כמה לייקים כל אחד גורף, ונראה כמה... אם אתם... אנחנו גם משתף את הממים. זהו. אם מישהו מעלה פה מם בתגובות, אנחנו משתפים אותו. יאללה, סגור. טוב, אם תהיה כמות סבירה, בואו... אני בונה על חוסר הפופולריות שלנו. וואי, וואי. לא, אין מצב שאנחנו לא פופולריים, כאילו, מה... זה אנחנו? טוב, נחכי. זה אנחנו, אתה צודק, ככה מאוד פופולר, אני חוזר לי. טוב, אנחנו נעבור לדבר הבא שאפשר לעשות. אגב, אני רוצה להגיד על מחולל הממים, זה אולי נשמע כמו משהו גדול, זה בסך הכל להיכנס לאתר, לעלות אליו תמונה ולכתוב טקסט על זה. זה דבר מאוד פשוט לעשות, טכנית. למי שלא מכיר, זה דבר נורא פשוט. נעבור הלאה, לטוקבקים. טוקבקים זו דרך להעלות מודעות בתוך התקשורת שעוסקת בדרך כלל רק בנושא אחד או שניים, כרגע אני חושב שאפשר להגיד שבגדול זה קורונה, ומה כשקורה עם הממשלה וקואליציה, אופוזיציה וכל השאלות שסביב זה. מה אפשר לעשות, רוץ מנסות להכניס כתבות לתקשורת אם יש לכם איך? טוקבקים. אם לכתבה על הסטטוס של הקורונה בוויינט יהיו 100 תגובות שמדברות על משבר האקלים ועל זה שמשבר האקלים הוא הקורונה פי 10, אז יתחיל להגיע לאנשים. לא רק האנשים אחרים שכותבים את הטוקבקים, אלא גם מי שכותבים את הכתבות ועורכים אותם. אופציה אחת זה לעשות את זה לבד. אפשר פשוט כל כתבה שאתם רואים, לכתוב הודעה ולעבור הלאה. אופציה שנייה היא לעשות את זה ביחד, ליצור עם כמה חברים קבוצת וואטסאפ, ומתלבשים כל פעם על כתבה פופולרית אחרת.
מעיפים לשם מסה של הודעות. והמשיכים על העיניים שלכם, זה יכול להיות גם בזמנים שנוחים לכם, זה לא חייב להיות בזמן מסוים, זה מאוד גמיש, וזה כיף, בשבילי זה כיף, אני אוהב להטריל לפעמים, זה נכון. וחוץ מזה, אפשר לגמרי להוסיף בשורת קורות חיים שלך, טוקבקיסט. נכון. זאת אומנות שלא הרבה ירדו לרזיה. ואם אתם באמת ברמה גבוהה, שווה לציין את זה בכל בקשת עבודה עתידית. אתה רוצה לדבר קצת על ויראליות בוואטסאפ? האמת היא, אני רוצה לדבר רגע על הטוויטר ועל הקטע של הטוקינג בק שמה. אוקיי. ברשותך, אם זה סבבה. ברור. ואני אגיד שדיברנו הרבה על, פייסבוק, על וואטסאפ, על... ויש את הטוויטר שאני מאוד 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 אוהב. אחד היתרונות בטוויטר זה כמה, שתי יתרונות מרכזיים בטוויטר. אחד, גם מקבלי החלטות, גם עיתונאים וגם אינפלואנשרים, משפיענים כאלה, נמצאים שם והקשב שלהם מאוד גבוה. כלומר, יש יכולת להגיע אליהם כמעט בכל טוויט או בכל ציוץ שכל אחד מהם עושה. זה אומר פשוט להיות ראשון בתגובה, בדרך כלל אם תהיה ראשון או אחד מהחמשת הראשונים, אפילו לראש הממשלה, אפילו לאריה דרי, כלומר, אתה יכול להיות עם הרבה מאוד, להרבה מאוד אנשים, כן, זה לגמרי מהפך את הראש טוויטר, כאילו זה לגמרי מהפס, והקשב שם, אתה יכול, אפשר להניע בטוויטר עיתונאים, שזה דבר מאוד מגניב. כלומר, אתה יכול, אם יש לפיד עכשיו בחיפה, אתה מעלה את זה ומתייג את חיים ריבלין, יכול להיות שהוא יגיב ויכול להיות שזה ייצור איזשהו מערך של התגלגלות כזו או אחרת. הדבר השני, אפשר פשוט לענות ולענות לכל אותם מקבלי החלטות. יותר מזה, אני אגיד שטוויטר הוא מקום ממש, ממש ממש מגניב בעיניי לקבל מידע. סתם אני מראה לכם את הטוויטר שלי, אז אפשר להגיע לכל מיני אנשים כמו אדי, שהיא פשוט אורבניסטית מארצות הברית, מדהימה, להגיע להרבה מאוד אנשים ולהרבה מאוד דברים בעולם שהם לא, הם בדרך כלל לא משהו שאנחנו עושים איתו איזשהו, שאנחנו מגיעים אליהם או דברים כאלה. קיצר, טוויטר, אני ממש אוהב, והדבר האחרון עם טוויטר שאני רוצה להגיד לכולם וגם לחבר, זה הנושא של האשטג. תייגו את עצמכם עם איזשהו האשטג, זה תמיד יכול להיות עם אחד האשטג של אחד הארגונים או של המאבק עצמו או משהו כזה, זה תכלס יוצר איזשהו רצף היסטורי של הציוצים שלכם. זה קטע מגניב וגם אפשר להגיע על זה הרבה מאוד, כאילו, מאוד מהר בחיפוש. אז גם שם, הרבה פעמים זה מביך לפנות פתאום לאריה דרי, או ל... לא יודע מה, לבצלאל סמוטריץ', או לאלקין, השר להגנת הסביבה. מאוד, כאילו, מוזר לפנות אליהם באופן ישיר, אבל תכלס זה ממש אפשרי, וזה ממש, זה ממש מגניב. הם יענו לכם, מבטיח לכם, הם יענו לכם. ועכשיו עם זה אני אדבר בקטנה על ויראליות בוואטסאפ, כי דיברנו על זה קצת, ורק אני אגיד שתכלס מה שרץ בוואטסאפ זה הדברים הכי דבילים. זה באמת הדברים הכי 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 דבילים. אם אתם יודעים לעשות סרטון ולעשות עליו וויס אובר, שתפו את זה. אם אתם יודעים לעשות, כאילו אם אתם יודעים, אם סבבה לכם לצלם את עצמכם, אומרים איזשהו משהו מצחיק, או מראים איזשהו משהו שאתם לא אוהבים, או תוהים על משהו, שתפו את זה. הדברים הכי דבילים הם הדברים שרצים בוואטסאפ. דיברנו על ממים, דיברנו על פוסטים, דיברנו, הרבה פעמים זה פשוט שאלה, כאילו, שאלה או שאלה רטורית שמעלה איזושהי מחשבה, ואת זה אני ממש, ממש ממש אוהב. אז זה ככה על דברים בוואטסאפ,
תנסו גם לטלגרם במקום הזה, נראה לי, זה גם סביבה שווה ללמוד אותה. טוויטר זה אולי הפלטפורמה הכי רלוונטית, כי היא מרכזת את כל הפוליטיקאים והעיתונאים, וזה האזור של התחום הזה, אבל אני ממש רואה את אינסטגרם למשל, או טלגרם, או כל אפליקציה, כאילו כל פלטפורמה שהיא הפלטפורמה שבה אתם מרגישים בנוח, היא סבבה לגמרי. שום דבר לא יותר טוב מהשני, זה פשוט מגיע לאנשים שונים. זה הכל. רציתי דיון, נכון? איך? נכון. לא דיברנו הרבה על אינסטגרם, אבל אחד הדברים הכי מעניינים בעיניי, או הכי מעוררים פעולה אצל אנשים, וזה תופס המון המון תאוצה, זה הנושא של סטורי, אבל יותר מהסטורי, זה השאלה שאתה יכול ליצור בסטורי. כלומר, אתה יוצר אינטראקציה עם הצופים שלך, וזה יוצר איזשהו סטורי מתגלגל, זה יוצר איזשהו סיפור מתגלגל בסטורי שלך, שאלות, זה יכול להיות שאלות דביליות שמטרידות אתכם, כמו איזה ספר על אקלים או על שינוי אקלים אתם ממליצים לקרוא, כאילו משהו כזה, זה ישר מעלה את הנושא הזה של אקלים ובכלל הדברים, או מה הדבר הראשון שחייבים לעשות אחרי, אחרי שמשבר הקורונה מסתיים, כדי למנוע את, אני לא יודע, בום של תעופה, מתפוצצות של... של, של מלא מלא טיסות, אוקיי? הסטורי הזה מתגלגל ומאפשר המון המון, המון המון יכולת לאנשים לבוא וגם לייצר אינטראקציה איתך, וגם לראות מה אנשים אחרים חושבים או יודעים על הנושא הזה שמאוד מטריד אותך או אותך. אז אני מאוד מאוד אוהב את זה. הדבר השני שאני אוהב זה גם בטוויטר, גם כאילו, אם יש לכם קבוצות טלגרם או דברים כאלה, זה הנושא של כמובן בפייסבוק, זה סקר. ככל שהסקר יהיה יותר פשוט, כן, לא שחור לבן, כן, לא אולי, אוהב, לא אוהב, דברים פשוטים יחסית, זה יאפשר לאנשים, לאנשים לייצר אינטראקציות שהן מאוד מאוד פשוטות ומראות את הרוב. מה שאנחנו רוצים להראות הרבה פעמים כאקטיביסטים דיגיטליים בנושא משבר האקלים, זה להראות שאנחנו הרבה. זה לא איזה משהו שהוא של הזויים מחבקי עצים, ואני לא יודע איפה, אלא זה, זה אנשים שנמצאים, ש, ש, שזה אכפת להם, וזה הרבה אנשים. ובמקום הזה אנחנו, אני חושב שאנחנו צריכים להיות, כאילו להרגיש כאילו אנחנו בוטים, כאילו יש מלא מאיתנו, גם בטוויטר, גם בטוקבק, גם, גם בכמות האינטראקציות שאנחנו יוצאים, בוא נהיה בוטים, זה אחלה. כאילו, בוא פשוט נעבוד, נעבוד כמו, כמו מכונות בעניין. לא לחשוש, לא לחשוש לעשות דברים, לא לחשוש, לחשוש לנסות, לא לחשוש לטעות. למשל, פתוח, לא קריטי, ואתם תראו מה קורה עם זה, אתם תראו שאנשים מגיבים, אתם תצריכים להגיע איזושהי שיחה מעניין בעקבות זה, ואתם תעלו את הנושא למודעות בדרך שלכם, במה שאתם יכולים לעשות. לגמרי. אני רוצה ש... על סרטוני וידאו. רוצה על זה. סוג של סרטון וידאו. כמו שכל מי שצופה בזה יודע, לכולנו יש מצלמה בכיס. בין אם לייב ובין אם להקליט ולהעלות את זה אחר כך, אם יש לנו יכולות עריכה וגם אין. יש לנו מלא אופציות. אתם רוצים שידברו על משבר האקלים? זה יכול להיות הכי... מה זה האחרון שלך עבד בר? אתה יכול לחזור עליו עוד פעם? כן. אם רוצים שדברו על משבר האקלים, אז פשוט אפשר להתחיל מדבר על זה בעצמנו. זה הדבר הכי פשוט בעולם, שאתם או מצלמה, העיקר שיש לכם מה להגיד. תשמעו שנייה מה אתם רוצים להגיד, תגידו את זה בדקה למצלמה ותעלו את זה. לא צריך תוכנת עריכה, לא צריך זה. אם יש לכם, מעולה. אם אתם יודעים לעשות את זה, מדהים. אבל אל תחשבו שזה מה שעוצר אתכם. זה לא. תגיד את מה שיש לכם להגיד בצורה שהיא תמציתית וקולעת, ותראו מה קורה, אתם תופתעו מהדמיות. אני יכול להגיד עוד משהו על הדבר הזה, זה על הפונקציות של, על הפונקציות של לייב, ויש הרבה דברים שהם עקביים בסדר יום שלנו. לא יודע, אנחנו יוצאים עם הקפה למרפסת בבוקר.
ואנחנו רואים תמיד שם את האוטובוס עובר, או את הרעש, או איזשהו, או איזשהו משהו כזה ש, שיוצר, שיוצר לנו הפרעה שהיא קשורה לאקלים, או אנחנו רואים את היעדר העצים, או שקרטו עץ, whatever, זה לא כל כך משנה. הדברים האלה הם עקביים, אנחנו יוצאים, עכשיו פחות יוצאים מהבית, אבל אנחנו יוצאים לסופר, לקנות מצרכים חיוניים בלבד. אז אנחנו רואים את כל הדברים האלה, הדברים האלה הם דברים חוזרים, ומה שאנחנו צריכים לעשות, זה לפתוח לרגע את המצלמה שלנו בלייב, אוקיי? לעשות לייב של עצמנו, דקה, שתי דקות, שלוש דקות, להוציא את מה שיש לנו על הלב, שזה לא יישאר איתנו. אנחנו הרבה פעמים, כאקטיביסטים וכאקטיביסטים דיגיטליים, הרבה פעמים אנחנו נשארים עם הרבה מאוד אמוציות ועם הרבה מאוד רגשות ועם כעסים שיש לנו על, על הדברים. אנחנו חושבים שלא שומעים אותנו. בואו, שימו את זה בלייב, כאילו שנייה עולים בלייב, דקה, שתיים מוציאים את זה מאיתנו, והסרטון הזה נמשך. לא אהבתם את הסרטון, תורידו אותו, זה לא כזה נורא. אבל הרעיון הוא שתכלס אתם רואים את זה כל יום. אם תצליחו לפני זה לחשוב, לתייג את הרשות המוניציפלית שלכם, למשל את עיריית תל אביב יפו, שקורטים עצים, או, המקום שבדרך כלל אתם רוכבים בו באופניים, אין לכם את היכולת לנסוע בו, תייגו את עיריית תל אביב יפו בכל לייב כזה, תאמינו לי, הם יפנו אליכם. זה דברים שהם הכי פשוטים, הם הכי זמינים, ואין מה לחשוב על זה יותר מדי. פשוט לייב, טוויטר, פייסבוק, זה לא כל כך משנה מה, פשוט לכו על זה, לגמרי, בעיניי. אם אתם גרים באזור חיפה, זה יכול להיות איזשהו לפיד בוער, זה אתם רואים כרגע, מידע או מאיזושהי סיבה, יש לכם מה להוציא, תוציאו, אל תתביישו, תוציאו, ואתם תראו שאנשים מגיבים לזה. אני מזכיר שבלייב ובסטורי, אז הטלפון ככה, אבל אם אתם מצלמים וידאו ומעלים אותו אחר כך, אז שהטלפון יהיה ככה. כי אחר כך סתם כואב הלב. אני בסטורי. כן. הרצאות. איזושהי צורה, יש לכם... מה אתה אומר בה? אם יש לכם אפשרות לערוך את הסרטון שאתם מעלים, אז חשוב מאוד להעלות כתוביות. בערך 40% מהאנשים צופים בסרטון בלי סאונד. ואם לא יהיו כתוביות, אז פשוט אתם מורידים את כמות האנשים שיקבלו את המסר שיש, כאילו, את מה שאתם. לגמרי, אני רוצה לדבר על, על ההזדמנות החדשה שנוצרה לנו במשבר הקורונה, וזה הנושא של זום. הנושא של זום, ובעיקר, כן, לגמרי, מאיפה עלה לי הרעיון הזה, אה? והנושא של מסיבות, מסיבות בית או הרצאות כאלה ואחרות, בווידאו, אחד הדברים הכי מעניינים בעיניי זה לבוא ולהזמין חברים, זה יכול להיות בהתחלה שוב משפחה, תעשו את זה במעגלים הכי קרובים שלכם, לקחת נושא ולדבר עליו חצי שעה, לעשות איזשהו סוג של דיון, זה גם יכול להיות דיון, אנחנו משועממים עכשיו, וכמו שאני משועמם, וכמו שהרבה אנשים אחרים משועממים, והולכים ועושים קניות, ועושים, חושבים על הפחדים ועל החששות, במקום זה, פתאום יש לנו הזדמנות לבוא ולקבל ערך חדש, או ידע חדש, או דברים חדשים, שאנחנו יודעים ויכולים לשתף. ואנשים ישמחו, תצפלו כמה אנשים ישמחו, לגלות את הדברים שאתם יודעים. שלושה, ארבעה, חמישה אנשים בזום, להזמין, הכי פשוט, הכי קל, יש מלא, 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 בל נאמר, 500,000 ג'יגה
של חומר מכל העולם, אתם יכולים לקחת ממגמה ארוכה, מאתר של מגמה, חברה להגנת הטבע, חיים וסביבה, השל, כל צלול, כאילו תחשבו על כל ארגון, ארגון סביבתי בארץ, אתם יכולים להיכנס, יהיה לכם מלא תוכן שם שתוכלו להעביר. בית ספר לאקטיביזם, מלא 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 דברים, תנסו לשמור על זה, בגלל שהזום, אם הוא, כשהוא בחינם, אז הוא עד 40 דקות, נסו לשמור על זה, יחסית קצר, 20 דקות או 25 דקות קצר. אנשים בזום הוא לא אינסופי, 40 דקות זה כנראה בכל מקרה הגבול העליון של מה שאנשים... לגמרי. חושב שלכם, בזה שאנחנו ממשיכים את השידור 36 דקות כבר. יש עוד כמה פלטפורמות שאפשר, הזום הוא מצוין בעיניי, הוא חינמי, יש בו מגבלה של 40 דקות, אם איזושהי סיבה... בר, פתאום הפסיקו לשמוע אותך, אתה יכול לחזור על המשפט האחרון? אם מאיזושהי סיבה אתם רוצים לעשות מפגש פעילים, יש לכם כמה אנשים שאתם מכירים שכבר פועלים לקראת משהו ביחד, אז זום זה מקום מצוין לעשות את זה, ויש גם... שזה כמו הזום, אבל מאובטח יותר, אם יש לכם איזשהו חששות שמאזינים לכם, מקשיבים לכם, פורצים לשיחה, אתם סתם פרנואידים, אז את גם האופציה, טוקי, T-A-L-K-Y, עוד אופציה שהיא מאובטחת והיא חינמית, מעל 10 משתתפים זה עלול לעשות בעיות בחיבור, סתם עזרה, אבל זאת אופציה, וכמובן, אם זה אחד על אחד, אז יש לכם גם תמיד את הסקייפ המוכר והטוב, אבל בו צריך לרשם, לרשום מראש את כל מה שאתם רוצים שיהיה בשיחה, הוא פחות גמיש, עלולות להיות בו את המגבלות האלה. לראות שהכל עובד, אפשר לתאם את הפגישה מראש בדודל, מי שלא מכיר, doodle.com, doodle.com, ולא לשכוח את ההשטק, שאתם לא מדברים. למנוע מצבים מביכים. למנוע פדיחות. וגם להתלבש, כי מצלמים אותך כל הזמן. זה כן. יש שהעלו בהשראתנו, אם אתה רוצה, אתה דרך מחשב, אני דרך הנייד. מה אתה אומר? יש לנו מם שמישהו הוסיף בתגובות, אני רוצה ש... הבנתי. אני אעלה אותו מיד. קיבלתי אותו. בואו נראה. מם, אני חושב, אני חושב איזשהו פוסט מהאינסטגרם. אתה מצליח לשתף? שנייה, אני אכנס, פשוט הפחתתי את כל התנועה שלי בקרום כדי שיהיה זרימה של האינטרנט, הוא קצת בא והולך פה, אז אני עכשיו נכנס לשידור שלנו בפייס. מקסימום, אני יכול פשוט לעשות משהו עוד לא מתקדם, פשוט להראות. רואים משהו? לא יודע. לא משהו. כן, כן. יש פה... רגע, תן לי לראות. דוקטור איבל עושה גז טבעי עם שתי מרכאות כפולות. זה דוגמאות פעולות למים שאפשר להעלות, זה לוקח דקה לעשות, וזה כיף, וזה מעלה לאנשים חיוך וגורם להם לרצות לשתף. ולדבר קצת באופן כללי על, לא באופן כללי, באופן ספציפי, על ההפגנה הדיגיטלית שהנוער של Strike for Future עושים ביום שישי. עושים הפגנה דיגיטלית שבה מה שיש לכם להגיד,
ועם השטג של Digital Climate Strike או של Strike Online, אלה ההשטגים. אתם יכולים לעלות את הבוקר הצהריים של יום שישי, וככה להצטרף למחאה, וכשאתם תעשו את ההשטג, תצטרפו להרבה מאוד אנשים אחרים שעושים את זה, אנחנו מצפים למאות אנשים שיעשו את זה ביום הבוקר והצהריים. יש לנו שאלה. כן. אפשר להגיע לאוכלוסיות שהן מחוץ לבועה שלנו, שלא רק נשכנע את המשוכנעים. אלא אתה רוצה לענות על זה? או אני יכול גם את זה? אז תתחיל ואז אני... אני חושב שהתשובה בעיניי היא תשובה שכבר אמרנו. זה פורץ מחסומים מצוין, וזה דרך לגרום לאנשים אחרים לשתף, והם ישתפו, ואולי הם לא משתפים פוסט רציני, עכשיו הם ישתפו, זה יגיע לאנשים שאחרת זה לא היה מגיע אליהם, האנשים האלה יחשפו לרעיונות חדשים, אולי ישתפו גם בעצמם, ממה שאני רואה, זה מה שמאפשר לנו לצאת מהבועה שלנו, מהאקו צ'אמבר הידוע. ועוד דבר אני אוסיף על זה, פשוט לשתף בין פלטפורמות. כלומר, ברגע שאני משתף בין פלטפורמות, אני מגיע למעגלים שהם מעגלים הרבה פעמים חופפים, אבל גם הרבה פעמים נוספים על המעגלים. כלומר, אם אני בעיקר בפייסבוק ופתחתי טוויטר ואני מתחיל לשתף שם, אני מתחיל לייצר שם הפעילות, המעגלים שלי שם הם אחרים. אם אני הרבה פעמים באינסטגרם או בפלטפורמה כמו פייסבוק ואני משתף את הדברים לוואטסאפ, אני הופך את הדברים לוויראליים, התנועה שלהם היא הופכת לצורה אחרת. אני קצת אשווה את זה למשהו שאנחנו טיפה למכירים, וזה הנושא של נגיף הקורונה. מה זה אומר? זה אומר מה היכולת הדבקה שלנו, אוקיי? גם אותו דבר עם מסר דיגיטלי. אם אנחנו, ככל שנפגוש יותר אנשים, תכלס, אנחנו נדביק יותר עם המסר הזה. ולכן עירוב של כמה שיותר סביבות עבודה, כלומר, אם אני נמצא בעיקר בבית, אני אדביק את מישהו בבית, אבל אם אני גם ילך לסופר, וגם ילך לפארק, וגם לחוף הים, אני אדביק שם הרבה מאוד אנשים עם המסר שלי, וזה מה שאנחנו רוצים לעשות. אם אתם חברים בדפים מסוימים, שתפו את זה בדפים שבדרך כלל אתם לא משתפים את המסרים האלה. אם אתם בוואטסאפ באיזושהי קבוצת חברים איזוטרית, שתפו את זה. אם אחד או שניים, שני אנשים, ידבקו מכם, יצרתם מערך הדבקה שהוא מעריכי. אנחנו כבר יודעים את כל הדברים האלה. נגיף הקורונה הוא קצת כמו... הוא קצת כמו המסר הדיגיטלי. זה בדיוק מה שאנחנו מנסים לעשות. אנחנו מנסים להדביק הרבה אנשים במסר שלנו, ואני חושב שככה זה היכולת שלנו לשבור באמת את את המעגלים האלה. שאלה מעולה. מעולה. יש לנו זמן לשאלה האחרונה, ואני רוצה גם להגיד שלילי, שהצפה איתנו שיש אפליקציות, שהצפה בתגובות מי שרוצה, אפליקציה מאוד מומלצת למימס. אפשר להוריד אותה בקלות גם לנייד שלכם, ולעשות את זה בזמן שאתם... טוב, הייתי... אבל בכל מקרה. שאלה אחרונה של מה אנחנו ממליצים שיכלול הפוסט, מבחינה של כשלים בלוגים וכאלה, בסוגריים, למתחכמים. אני יודע שאני לא חושב מה אחרי. אני חושב אולי מה כשנסים לסגור לאנשים אחרים שהם מחוץ לשיח הסביבתני, יכול להיות שזאת הכוונה. אני אגיד, פשוט וחזרתי. לא יותר משלושה מסרים לגמרי, ממש לא יותר מהם. עדיף מסר אחד שחוזר על עצמו. בווריאציות, וגם ממש חוזר על עצמו אותו דבר, 10-20 פעמים בתוך הפוסט, לא יודע כמה אתם כותבים וכמה זה, אבל כמה שיותר בעניין הזה, על התקן של תהיו כחלונים, תהיו יאיר לפידים. תשימו לב כמה פעמים הוא חוזר פשוט על אותו הדבר. זה יחסית שיווק.
Keep it simple. אני רוצה גם להגיד שמה שאתם מרגישים שאנשים לא מבינים, זה הדבר שאנחנו צריכים לא מבינים מה הבעיה עם פלסטיק, אז דברו על זה. אם אתם אנשים לא יודעים מה זה הסתת השטאות, אז דברו על זה. אם לגמרי. נסו לאפיין את קהל היעד שלכם ולהתאים לו את המסר ואת המורכבות שלו. לקהל הרחב, בדרך כלל, מבחן הסבתא, זה המבחן העיקרי. כאילו, אם סבתא שלך מבינה את זה, או אמא, או אבא, או סבא, זה אומר שזה קהל פשוט ומעניין, ויכול לרוץ. טוב, אנחנו, הזמן שלנו די נגמר. יש המון דברים שאפשר לעשות מהבית. כמו שפירטנו כאן, אתם מוזמנים לחזור לכל הדברים שאמרנו. ותצטרפו לתמונה הדיגיטלית של הנוער ביום שישי. תזכרו, מעלים תמונה עם כתובת עם ההשטגים של Digital Climate Strike ו-Strike Online. אתם יכולים להיכנס לדפים שלהם, פיוטר שלי, תוך שגם בטיקטוק אני מתקן, אז אני לא יודע. וזהו, שיהיה לנו טוב, ושנצליח להעלות משבר האקלים לתודעה דרך משבר הקורונה ולעצור אותו בזמן, אינשאללה. גם אני מאוד מקווה. אני חושב שאנחנו בדיוק ברגע הזה שאנחנו מבינים שהמשברים האלה הם לא רחוקים מאיתנו, ואני חושב שזה הצעד שאנחנו עושים עכשיו גם בדיגיטלי. כל אחד מאיתנו פשוט משהו יכול, וזה דבר גדול, תודה שהקשבתם, ותודה לך בר, היה ממש כיף לעבוד איתך. יאללה ביי, כמו שאומרים. כן, ביי, יאללה, אחרי הקורונה. ביי.